עגלות הרוכלים גורמות סבל רב לסוסים המובילים אותן. באחרונה יצאה עמותת הכל חי בדרישה לאסור בחוק את השימוש בהן. יראים מרגליק ביקרה בחוות שיקום מיוחדת בראשון לציון. קחו בחשבון שהתמונות הבאות אינן קלות לצפייה. אל תזכן, אל תזכן. הקריאה המוכרת מזכירה לחלקנו את ישראל הישנה והיפה, אבל בפתח שנת 2012 התופעה נתפסת לגמרי אחרת. סוסי אלטיזכן הם בעצם סוסים שעובדים מבוקר עד לילה, ומעבידים אותם בתנאים מאוד מאוד קשים, נותנים להם לסחוב משקלים שהם הרבה יותר מהיכולת הפיזית שלהם. כדי לאתר ולתעד את הרוכלים שכידוע אינם יושבים במקום אחד, יצאו חברי עמותת הכל חי בקריאה לציבור לתעד את העגלות ואת הסוסים שסוחבים אותן. קיבלנו עשרות תמונות של סוסים מערים כמו תל אביב, רמת גן, גבעתיים, כך שהתופעה הזו עדיין כאן. תחושת אי הנוחות שמתעוררת בקרב תושבים למראה סוס קורס תחת משקלה של עגלה מלאה, מקבלת חיזוק מאנשי המקצוע. סוסים האלה רצים בעצם על כבישים, אין להם פגושים כמו למכוניות שלנו, הם לא חסינים בפני פגיעות, והם מעורבים די הרבה בתאונות דרכים, רצים על האספלט, משפשפים את הפרסות, פוצעים את הרגליים, פעם אחרי פעם, לא זוכרים לטיפול רפואי כמו שצריך. בזכות דיווחי תושבים, סוסים שאינם מטופלים כראוי מוחרמים מבעליהם ומועברים לשיקום. מקום כזה הוא החווה של דגני בראשון לציון, עמותה שפועלת בזכות תרומות ומתנדבים. הסוס הזה נכנס בגדר טייל. הבעלים שלו, במקום לייצר ולהוריד לו את הגדר טייל, נתן לו להשתולל, הסוס קרע את הרגל. היום אני רוכב על הסוס הזה. הנתונים מלמדים שהתעללות בסוסים בישראל היא תופעה רחבת היקף. לקנות סוס זה קל, אבל הוא שוכח שהוא צריך גם להאכיל אותו. הוא שוכח שהוא צריך להשקוט אותו. מוציאים אנשים לטיולי רכיבה, ואנשים באים לשם המשפחות, בחלק מהמקומות מדובר בסוסים שלא אכלו שבוע לפני זה, ואנחנו רואים אותם. שבוע לפני זה לא אכלו, בקושי מסוגלים לעמוד על הרגליים, עכשיו עוד שמים להם בן אדם של 80 או 90 קילו על הגב. בסופו של דבר, גורלן של החיות הגדולות והעדינות האלה נמצא גם בידיים שלנו, האזרחים. לדווח על המקרים האלו. חשוב שהרשויות המקומיות יהיו מודעות לעובדה שהתופעה הזאת קיימת בעיר שלהם, ושום דבר לא נעשה כנגדה. להלן תגובות. מיריית גבעתיים נמסר בתגובה, לא נתקבלו תלונות על עגלות וסוסים, עגלות וסוסים ברחובות העיר. הגורם היחיד האוכף את חוקי התעבורה היא משטרת ישראל. מיריית רמת גן נמסר, העירייה מבצעת אכיפה באמצעות השיטור העירוני נגד כל תופעות הרוכלות. יש לציין כי מדובר ברוכלים בודדים, ובתל אביב אומרים, העירייה חילצה בשנה האחרונה 15 סוסים שהוחזקו בניגוד לכללים הנהוגים להחזקת בעלי חיים. הסוסים הועברו למקלט מוגן, טופלו, שוקמו והועברו לבתים חמים בסיוע צער בעלי חיים בתל אביב.